שלום חבר'ה, מה קורה? שמי דרור והשתלטתי כאן על הערוץ של חגי שלא מאמין למילה בתקשורת. אמרתי לו שאגיד לכם לתת לסרטון לייק ולעשות מינוי לערוץ. אז מספרים לנו בתקשורת ואלפי מפגינים ברחובות שאם הווטו של השופטים יבוטל, אז ככה לא נהיה דמוקרטים. אני כאן להראות לכם שבניגוד למה שאומרים הביביסטים, הלווינים והרוטמנים, שישראל לא היחידה שיש בווטו לשופטים, אני מתכוון להוכיח את זה בקלות. אעבור מדינה-מדינה שמגדירה עצמה דמוקרטית והוכיח שהטענה שלהם לא נכונה. זה הולך להיות קל. נתחיל בקטנה בלוקסנבורג. הרשות המבצעת ממנה, אבל מתייעצת בשופטים בלי וטו. טוב, התחלנו בקטנה, אבל הבטחה גדולה, מתייעצים בשופטים, יפה. יאללה, נרוץ מהר. גרמניה ממנה מחוקקת, שווייץ מחוקקת, הונגריה מחוקקת. הונגריה, מי ישמע? אוקיי, פולין מחוקקת, עוד אחת פולין, פורטוגל מחוקקת, פרו מחוקקת, טוב, כנראה כל האלה באות פה הם לא כל כך דמוקרטיים. אוקיי, אז נמשיך, לטביה מחוקקת, ספרד מחוקקת וממשלה, בלגיה מחוקקת, ממשלה ומלך, נו מלך, הם עוד קוראים לעצמם דמוקרטים, שיהיה, טוב, יפן ממשלה. אירלנד ממשלה, הולנד ממשלה, שוודיה ממשלה, טורקיה מחוקקת, ממשלה ונשיא. עוד אחת שחושבת שהיא דמוקרטיה, טורקיה. טוב, אני עכשיו באמצע, אז לא לדאוג, אז אנחנו נמצא. קנדה ממשלה, נורבגיה ממשלה ומלך, ארה״ב נשיא, דרום אפריקה נשיא, יוון נשיא, הודו ראש ממשלה, מה יהיה? רוסיה ראש ממשלה, ארגנטינה נשיא ומחוקקת, צ'ילה נשיא ומחוקקת, צרפת נשיא ומחוקקת. טוב, הרשימה כבר נגמרת ואני לא רואה אף דמוקרטיה אמיתית כאן, מה קורה? צ'כיה נשיא ומחוקקת, מקסיקו ראש ממשלה ומחוקקת, סלובניה נשיא ומחוקקת, סלובקיה נשיא ומחוקקת. טוב, נשאר עוד ארבע מדינות, זה כבר ממש מתחיל לעצבן אותי. איטליה נשיא ומחוקקת, בריטניה שר משפטים, אוסטרליה שר משפטים, ניו זילנד שר משפטים וראש ממשלה. אוקיי, משהו לא בסדר פה. לקחתי את הנתונים מהתנועה למשילות ודמוקרטי, אולי הוא מותקן ומלמד 2021, אבל זה מספיק. הוא בטוח יפציץ אותי במדינות. כן, עכשיו אני שואל אותו ואני מתרגם לעברית. באיזו מדינה לשופטים יש וטו במינוי לבית המשפט העליון? מה? הוא כותב שישראל. וזאת היחידה? אולי הוא לא הבין. טוב, אני אכתוב לו עוד שאלה. אני אתרגם לכם לעברית, חוץ מישראל, באיזו מדינה יש לשופטים וטו בוועדה למינוי שופטים לבית המשפט העליון? והנה הוא עונה לי פה, מתנצל על שיחה קודמת, ואז הוא אומר לי, לא ידוע לי על מדינה אחרת מלבד ישראל שבה לשופטים יש וטו בוועדה למינוי שופטים לבית המשפט העליון. ברוב המדינות מינוי שופטים לבית המשפט העליון נעשה על ידי הרשות המבצעת של הממשלה, בין אם במישרין ובין אם תהליך, המערב את הרשות המחוקקת. ואוי ואבוי. אני בשוק. מה, יכול להיות שרוטמן, לוין וביבי צדקו? לא יכול להיות, אני לא מקבל את זה. טוב, בטח כולם דיקטטורות אלימות. ראיתם מה קרה בצרפת? ישראל היא המדינה הדמוקרטית היחידה בעולם. ולא יכול להיות שעובדים עליי. טוב, קח את זה בחזרה, חגי, אני לא רוצה להיות פה. אני הולך להפגנה על הדמוקרטיה.